מישהי צריך, יש פה הלכות שכתבתי, כמה הלכות תענית, הלכות בין המצרים לפי אלף בית, אמה על אמה זכר קורבן, הלכות בין המצרים לפי אלף בית, אשכנזים, ספרדים, תימנים, שוט מוזיקה בין המסרים, שוט בילו בין המסרים, שוט דבר חדש בין המסרים. 1, 2, 3, 4, 5. כיוון שאין מקום שמור עכשיו, זה בסקית, בתיק ירוק, אני אשאיר על השולחן. מי שירצה יוכל לעיין. אם כן, ויפתח השם את פי האתון, יש לתמוה מה היה חסר לנו אם לא הייתה פרשת האתון. מה זה בא ללמדנו? פרקי אבות, ה' ו', 10 דברים נבראו בין השמשות, ואחד מהם פי האתון. כלומר, זה דבר חשוב, שהשם ברא במיוחד בין השמשות. למה בין השמשות? ובכלל, אם נברא בין השמשות, כבר עברו 2488 שנים, אז האתון הזה חי כל כך הרבה זמן. אומר תפארת ישראל המשניות, לא, בכוח. השם ברא בין השמשות בכוח, שפי האתון, שביום מן הימים יהיה פי האתון. זה בנוי על דברי הרמב״ם שם על המשניות, שכידוע הנס נגד הטבע יש עליו שתי קושיות אצל רבותינו הראשונים. שינוי הרצון, שינוי הטבע. שינוי הטבע. הטבע הוא שאתון לא מדבר. אז למה שמשנה את הטבע? אם ריבונו של עולם רוצה שאתון ידבר, אין בעיה. אז למה אף פעם הוא לא מדבר? למה צריך נס בשביל זה? זה נקרא שינוי הטבע. יש חוקי טבע. הרמב"ם מביא, מורה נבוכים, שקט המדברים, המתקלמין, לא מאמינים שיש חוקי טבע. אין חוקי טבע. הכל נזיל, הכל חופשי, הכל משתנה כל רגע לפי רצון אללה. אבל אנחנו אומרים, יש חוקי טבע. אז אם השם קובע חוקי טבע, למה הוא עושה נס ומשנה? זה נקרא קושיית שינוי הטבע. ויש קושיית שינוי רצון. הקדוש ברוך הוא לא רצה שאתון מדבר, ואולי לא מדברים. עכשיו השם רוצה, אז השם שינה רצונו? זה לא יכול להיות שהשם משנה רצונו. לכן אומר הרמב״ם, אין פה שינוי טבע, אין פה שינוי רצון. זה בטבע. זה מוטבע מראש בטבע של האתון, שביום מן הימים הוא ידבר. יש טבע, ובתוך הטבע יש מראש יוצא מן הכלל. מתוכנן מראש. תנאי התנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית,
שיבקו המים וחולו. המהר"ל שם, בדרך חיים הלבות, היו"ב, חולק מאוד מאוד על הרמב״ם, בתקיפות, וכידוע, שיטתו של המהר"ל, המבוארת בגבורות השם הקדם הבית, שהנס הוא לא חריגה מן הטבע. יש סדר טבע ויש סדר נס. יש שני סדרים. סדר טבע, סדר נס. כמו שיש רדיו, FM, AM. כשהקדוש ברוך הוא רוצה סדר טבע, שהוא רוצה סדר נס. מה הבעיה? הנס זה לא הריסת הטבע, זה לא חריגה מן הטבע, זה לא בלבול מן הטבע, זה לא שינוי מן הטבע, זה לא שינוי מן הרצון. זה סדר אחר. גם גאולה שלנו, כותב הרב קוק, אם השם רוצה, הוא עושה גאולה בנס, אם הוא רוצה, הוא עושה בטבע. אם הוא רוצה, הוא עושה משולב. חרדים אומרים, גאולה זה רק בנס. לא נכון, יכול להיות בטבע. החילונים אומרים, גאולה זה רק בטבע, אין ניסים. לא נכון, יכול להיות בנס. וגם יכול להיות מורכב טבע בנס. זה לגבי המאמר, כמובן זה לא תירץ את הקושיה שלנו. למה זה כל כך חשוב? טוב, אין בעיה, טבע נס, בסדר. עכשיו הרמב"ם מורה נבוכים אומר, בית מן בית, שכל הדבר הזה, זה היה בחלום נבואי. הוא חלם בחלום נבואי על האתון. גם רבי אברהם בן עזרא, גם רבי סעדיה גאון, בחלום נבואי. מה זה משנה אם זה קרה במציאות הארצית או זה קרה בחזון נבואי? מה זה משנה? אותו דבר, אותו לימוד. גם שלושת המלאכים שבאו אל אברהם אבינו, אומר הרמב״ם, חזון נבואי. הרמב״ן אומר לא, ממש, מלאכים. אבל מלאכים הם רוחניים. אין להם גוף, הם לא אוכלים. אין להם גוף, הם לא אוכלים. הרמב"ן אומר, אז מה הבעיה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה להם גוף, יד השם תקצר? אם הוא רוצה שהמלאכים יאכלו ויתחפשו לבני אדם, יד השם תקצר? הרמב"ם יגיד, יד השם לא תקצר. אבל מה זה משנה? בשביל מה לעשות שמלאכים יהפכו לבני אדם? בשביל לומר משהו לאברהם אבינו. פוקדת שרה, סדום. אז לפי הרמב״ם, ורבי יצחק אבא ונאל גם, על הרמב״ם מבול קושיות, שם, לפי זה, השלושת המלאכים שבאו, חלום נבואי. דיברו, חזון נבואי. נסו לסדום, חזון נבואי של אברהם אבינו. נכנסו לבית, דפקו הגויים, פתחו, כן, לא, קחו בנותיי, כן, לא, יצאו, כל זה חזון נבואי. רעידת אדמה או משהו כזה, סדום, זה קרה באמת. קשה להגדיר איפה נגמר החזון הנבואי ואיפה מתחיל המציאות. לוט, יש אשת לוט, נציב מלח, חזון נבואי או באמת הפכה נציב מלח? לפי הרמב״ן, כן, כן, הכל כפשוטו. הרמב״ם אומר, זה בחזון. הושע הנביא
לא נעים הסיפור הזה. השם אומר לו, תראה, הגיע הזמן שתתחתן, כן. אז יש לי שידוך בשבילך, כן. סע לתל אביב, בשכונת הפשע, יש שם הזונה הכי מפורסמת, תתחתן איתה. מה? זה פקודה. מתחתן איתה. בחתונה באים כל הרבנים, כל האדמו"רים, כמעט מתעלפים. אחר כך יש לו ילד, ישראל, שם ישראלי מודרני. עוד ילד, עוד. והיא ממשיכה במקצוע שלה. כי חז"ל אומרים, השם אמר לו תיפרד, אני לא יכול, ילדים. אתה לא יודע אם זה ילדים שלך או לא. מה זה צריך להיות? איזה ביזיון? זה חילול השם? אומר רמב״ם, כל זה היה בחזון נבואי. אבל רבי ישראל קם אברהם אמר, לא, לא. היה באמת. אבל זה ביזיון. אבל הנביא, הוא לא נביא בשביל הקריירה שלו, בשביל הכבוד שלו. הוא נביא בשביל לעשות רצון השם. גם אם זה קשה לו, מבזה אותו. וזה רצון השם, שככה הוא ילמד איזה דבר. נקודה. דברים מוזרים, נביאים, חזקאל הנביא, ישן על הצד, על איזה משהו, המון זמן. זה לא, איך קוראים לזה? זה לא ג'וב, להיות נביא. זה גם מסוכן, אפשר להיהרג. ישעיהו הנביא נרצח. גם פעם רצו להרעיל אותו, השם הציל אותו. וזרקו אותו לבית הסוהר, לבור. זה לא תענוג להיות נביא, מסירות נפש. אבל זו שיטת הרמב״ם, חזון נבואי הושע. הושע הכוונה שהשם לא עוזב את עם ישראל. אתה יכול לעזוב את אשתך, שהיא זונה, ואת הילדים. שאתה לא יודע אם הם שלך, ואתה רוצה שאני אעזוב את עם ישראל? זה מה שאמר לו הושע. יש על זה פרק בספר אורות. אם הם חוטאים, תחליף לעם אחר. מה, ידע שהם תקצר לחבים לאחר? אומרים לנסוע, אני אענה להחליף לעם אחר? קושיה. לפי רבי יצחק אברבנאל. שזה קרה כפשוטו. מה היינו מפסידים אם זה היה בחלום? מה אותו דבר בחלום? ובכלל, השם לא יכול לומר לו, נגיד, שהיית מתחתן עם אישה זונה, ונגיד, והייתי אומר לך להתגרש, אז מה היית אומר? אפילו, מה היינו מפסידים? על זה אמרו משל. משל למלך. שרצה לדעת מה חושבים עליו המדינה. בא לבית מרזח, הקשיב. פתאום רואה שני אנשים, שלושה, מרים על האצבע. מקשיב, אחד אומר זה המלך. עכשיו פתאום, הרי הוא התחפש, זה לא המלך. אני מבטיח לך שזה המלך. כן, לא דנים, מתחילים להתקרב. יצא החוצה, ברח, רודפים אחריו, ראה בית, דפק בדלת, יהודי פתח את הדלת, כנס. רודפים אחריי, תחביא אותי. העלו אותו למיטה, פוך ענק, דפקו. מישהו נכנס לבית שלך? לא, שום דבר. כן, ראינו, לא. נחפש. חיפשו, לא מצאו. הגיעו למיטה, עשו ככה עם היד, וזה היה פוך עבה, לא הרגישו. הלכו, אמר המלך, הצלת את חיי, אדוני היהודי, תודה רבה. כל מה שאתה רוצה, אני נותן לך. תבוא לארמון, תקבל את הכל. לא, אני לא צריך, תבוא.
טוב, בסוף הוא בא לארמון, מקבל אותו בכבוד רב, מעורר לכל הוא הציל אותי, הנה, ארמונות המלך, קח כמה כסף וזהב אתה רוצה. אני לא צריך כסף וזהב, אני מסתדר ככה. אבל רציתי לשאול שאלה, כן. כשהיית תחת הפוך, ולחצו על הפוך, איך הרגשת? מה זה איך הרגשתי? מה אתה חותר לכם בפרטים שלי? חצוף אחד. אני נותן לך כל הוצרות המלוכה, ואתה חותר לי בחיי? מתי דיברנו לא לחתור לחווה בלי לפתר בצהריים, אני זוכר. אתה חי, אתה יודע מה זה? מי שעושה את זה? חטא, נגד המלכות, אתה חייב מיטה. זה החוק. תתפסו אותו, תזרוקו אותו בית הסוהר, חייב מיטה. בית הסוהר, מה קורה פה? שאלתי שאלה תמימה, אני מציל בן אדם. זאת אומרת בית הסוהר, נידון למוות. טוב, מה הוא יכול לעשות? הגיע הזמן להרג, כיסא, חבל, תלוי, עוד מעט יזיז את הכיסא, בדיוק נכנס המלך, אומר, תשחררו אותו, חבר שלי, אתה חופשי. אבל למה עשית את זה, אדוני המלך? כי שאלת אותי איך הרגשתי תחת השמיכה. ככה. זהו. כלומר, יש דברים שאפשר להסביר במילים. צריך לחוות את זה. ואני מאמין לסיפור הזה של המלך? לא, זה לא משנה. זה בחלום. ככה הרגשתי. אז הוא יכול להסביר לו בחלום, ויסביר לו תיאורטית. אבל זה לא אותו דבר אם הוא חווה את זה. אם כן, לפי הרמב״ם, מורים מברכים, בית מן ג' רבה בן עזרא ורס"ג, כל זה היה בחלום. בכלל יש קושייה, כשהאתון התחיל לדבר, אז מה ענה בלעם? התווכח עם האתון. אבל תראו, אם אני הייתי רואה אתון מדבר, הייתי מתעלף על המקום, הייתי נאחז פחד ורעדה, ולא מתחיל להתווכח עם האתון. כאילו זה ויכוח עם החברותה. מה עשיתי לך? כי הכיתני, זה שלוש רגלים. ואומר בלעם לאתון, כי התעללת בי. לא יש חרב בידי, כי אתה הרגתי לך. וזה הוא מנהל שיח. כאילו זה בדרך כלל, למה הוא לא מתעלף במקום? טוב, אם זה בחלום נבואי, לא קשה. גם בחלום נבואי לפעמים מתעלפים, אבל לא קשה. אז אם זה קרה, למה לא התעלף? אז יש שיטה שגם, נדמה לי זה ברמב"ן, הוא לא דיבר ממש, אלא הוא עשה קולות. וזה היה פירוש הקולות. צריך להבין מה שבעל חיים אומר. זאת אומרת, האתון עשה, שיקעו אותו, הוא עשה, פירוש, למה הכיתני? מה עשיתי לך? וכו' וכו'. אז הוא שוב אמר התעללת בי, אמר האתון, אני האתונך, שרפת מאודי. טוב, צריך להבין מה שבעלי חיים מדברים. שלמה המלך ידע להבין שיחת ציבורים. ידע להבין מה שבעל חיים אומר. הוא מעשה בבן אדם שגילה שרבו מבין שיחת ציבורים. אמרת, למד אותי הרב. לא מלמדים. נתנד, נתנד, אמר אוקיי. אבל אתה צריך לצום שנה. צם שנה. כל יום צם. תלמד אותי. תראה, זה צריך גם לטבול בקרח שנה. טבל בקרח שנה. תלמד אותי. צריך גם לטבול ברותחים שנה. טבל ברותחים שנה, תלמד אותי. טוב, הוא ראה שכבר לא יכול לדחות אותו. לימד אותו שיחת ציפורים.
הולך ברחוב, שומע כמה ציפורים מדברים. אתה רואה את הבן אדם הזה למטה? איזה? זה נו, עם הג'ינס, עם הכיפה, כן. גנבים עומדים לפחוץ לביתו עוד רבע שעה. מיד זלבל המשטרה, היא המשטרה, תפסה את הגנבים תוך כדי פריסה. זה טוב, שיחת ציפורים. מועיל. אחרי שבועיים, ציפורים. אתה רואה בן הזה וזה? כן, זה. איזה? זה עם הג'ינס וזה, כן. תפרוץ שריפה בבית שלו. עוד 10 דקות. מיד זלבל המשטרה באש. הגיעו, חיבו, שריפה שפרצה בארון החשמל. טוב, שיחת ציפורים. אחרי שבועיים שיפורים, אתה רואה בן הזה ואתה, כן. הוא ימות. עוד שעה. גמרנו. אין משלח על יום המוות. אי אפשר לשלוח ראש הממשלה לדבר עם מלאך המוות. הלך מרוסק ברחוב. פגש אותו רבו, מה קרה? סיפר לו, אמר, אתה רואה. היה מגיע לך מוות. קדוש ברוך הוא חכום וחנון. אמר במקום מוות. צער שיגנבו, אבל חסמת. טוב, במקום מוות, שריפה, חסמת. אז עכשיו מוות, אין לך מה לעשות. אמרתי לך שלא כדאי שתדע שיחת ציפורים. מוסיף דעת, מוסיף מכאוב. יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. אף על פי שבני עקיבא אומרים, יוסיף דעת, יוסיף מכאוב, אבל כדאי. ככה נוהגים לומר. אם כן, אל תלמדו שיחת ציפורים. אם אני תופס את הניור הציפורים, אבל שלמה המלך הבין שיחת ציפורים. הציפור עושה, הוא מבין. ואיך קוראים לו? בלעם הבין מה שהחמור אומר. אבל זה קשה. אז מה הנס? למה נעברו בין השמשות? 10 דברים. למה? אגב, יש סיפור על הסוס הנס. הסוס הנס, זה כתוב בספר שלי, נר באישון לילה. יש פה? לא. איפה? לא, ודאי ולא. הסוס הנס ידע לספור. אמרו לסוס הנס, כמה זה 2 ועוד 3? 5 פעמים. כמה זה 6 חלקי 2? שלחו, חוקרים, בדקו, אם אין רמייה. כלום. לא נראה. אין רמייה. בסוף פנו לפסיכולוג הכי גדול בגרמניה. אמר, תשימו וילון מול הסוס הנס. כבר לא ידע לספור. אמר, תראו. הסוס הנס מסתכל על הפרצוף של אנשים. אם צריך לספור עד 6, כשאתה סופר 1, מתח, מתח, 6, המתח משתנה בפנים. וזה מה שראה סוס הנס. הוא יודע לקרוא את הפנים של האנשים. ואני מאמין לסיפור הזה, כן, זה סיפור מאומת. על הסוס הנס. עיין בספר נר ראשון לילה, כן? מה שהרמב"ם אומר על חזון נבואי. החזון, הרמב״ם. כן. אי אפשר להגיד את זה על יציאת מצרים וכל ה... לא, אי אפשר להגיד. שיצאו בחלום. אבל יצאנו. לא, לא, יצאנו בחלום. אבל מה אפשר להגיד את זה? כאילו, מה הפרמטר? אני לא יודע, הרמב״ם אין לו... אומר מלאכים, זה אין להם גוף. והסיפור עם משה הנביא, זה חילול השם. זה יכול להיות שהשם מצווה על חילול השם. מלאכים זה, איך קוראים לזה? שכלים נבדלים. זה נשמות עליונות. יציאת מצרים ודאי היה, כי עובדה אנחנו כבר לא במצרים. בדקתי אתמול, לא אנחנו פה. ולא נחזור לשם. כן. לפי אברבנאל, שהמקרה של הושע קרה במציאות. שמה? שהמקרה של הושע קרה במציאות. כן. אז איך זה
אין איסור להתחתן עם זונה. איפה כתוב איסור להתחתן עם זונה? גם שלא נפרד ממנה? מה? גם שלא נפרד ממנה? גם? גם שלא נפרד ממנה? אחרי שיש את איש, איך יכולה להיות? איך הוא יודע? אחרי שיש את איש? היא לא יש את איש, היא זונה. אבל התחתן איתה. התחתן עם הזונה, אז מה? היא לא יש את איש? אלא אתה יכול לומר, היא נועפת תחת הנישואין. אבל לא יהיו לו הוכחות. אבל מה זה משנה? השם ציווה, ציווה. ואם השם מצווה לעשות עבירה, אז אתה לא עושה עבירה. ואם השם מצווה לאברהם אבינו לשחוט את יצחק, אז הוא לא שוחט את יצחק? אבל זה איסור. זה לא שאלה. אז יש קושיה. אבל גם אם אני אומר שהחמור, האתון, עשה קולות, גם זה נס. אבל זה נס נסתר. נס נגלה, אתון מדבר, גולגולו. אתון לא מדבר, אבל רואה מלאך. זה כן, ברור, אתון ראה מלאך. זה בטוח. אז זה נס נסתר. והוא מצליח לבטא דברים עמוקים. נס נסתר. רמב"ן, שמות ו', רמב"ן מפורסם מאוד מאוד, יש נס נגלה, יש נס נסתר. משך חוכמה, נס נסתר יותר מנס נגלה. נס נגלה חד פעמי, נס נסתר כל הזמן. כדור הארץ לא נופל, אני לא יודע איפה על השמש, נס נסתר. אתה הולך לשירותים, נס נסתר, או שיכול בשר ומפה לעשות. הוא תמידי נס נסתר. אבל זה לא הנושא שלנו. אבל עוד לא ענינו לשאלה. אבל יש לנו שאלה מקדימה. לגבי המלאך. ותראה האתון, והוא לא ראה שנתן הקדוש ברוך הוא רשות לבהמה לראות יותר מן האדם. מה? האדם לא רואה מלאך, נכון? אנחנו לא רואים מלאך. אם כן, יש נס. אבל אתון רואה את המלאך. עובדה בפרק אבות כתוב, בין השמשות, עיני האתון. אלא פי האתון. אתון רואה זה לא נס. אתון מדבר זה נס. אבל בי שבאחד מהמפרשים, מישהו אמר, שאל אותו שאלה, כזה בצורה קנטרנית, איך יכול להיות שאדון מדבר? זה לא הגיוני. אמר לו, תראה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אתון מדבר, וגם חמור מדבר. הבנתם את הרמז. אם כן, האתון רואה, ואנחנו לא רואים. ודאי אנחנו יותר מ... ודאי. אם היינו רואים מלאכים, כל הבחירה החופשית הייתה נעלמת. רש"י אומר, איפה רש"י? שמתוך שיש בו דעת, תתערף דעתו כשיראה מזיקין. החמור, האתון אין לו דעת, הוא רואה מלאך, רואה מלאך. יודע את ההבדל בין מלאך ובין כהן, כי צוותי כהן ישמור דעת, כי מלאך השם צבאות הוא. יש גם אדמו"רים, קראו להם המלאך. מה אכפת לו האתון? אבל אדם, אם הוא רואה מלאך, אז הוא גם רואה שדים. ואם הוא יראה שדים, הוא ישתגע. שדים. אין היה ברכות ו' עמוד א'. תניא אמר, תניא אבא בנימין אומר, אלמלא ניתנה הרשות לעין לראות, אין כל בריאה יכולה לעמוד מפני המזיקין. מזיקין, שדים, אותו דבר.
רש"י אומר פה, מזיקים. אומר הרב קוק, יש בה הערה חשובה, להשקיט ליבות בני אדם, המשתוקקים לדעת, כל נעלם מחוק שכלם, ומתרעמים מפני מה נעלם מהם, הרבה עניינים, מחקרים וספקות, שהרגה נפשם לשיגם. אדם רוצה, יש לו סימון לדעת, רוצה לדעת את הכל, יש דברים שהוא לא יודע, זה עצוב, זה מתסכל. תשובה, כי עלינו להאמין שיש לנו טובה גדולה במניעת הידיעה. ואלמלא הייתה ידיעה טובה מהיעדרה, לא מנע השם יתברך, הטוב אמיתי יתברך שמו. לפעמים השם מחליט שטוב שנדע, יודעים. ויש דברים הוא מחליט יותר טוב שלא נדע, לא יודעים. והנה לפנינו בחינה, דוגמה, מחוש הראות. שאלמלא נתנה רשות לעין לראות, אין כל בריאה יכולה לעמוד. והיינו רואים טובת היעדר הראות, הוא הדין לכל כיוצא בזה בעניינים שכליים. אם אדם היה יודע, לא יודע מתי הוא ימות, משתגע. מתי הוא יחלה, משתגע. מתי איראן הוא ירון? נירום, זה נירום. נירום. לא אומר מה, לא לדאוג. זה בטיפול. אז השם לא רצה שנראה מלאכים ונראה מזיקים. ודאי אתם רוצים לדעת מה זה מזיקים. מזיקים ושדים. לפי הרמב״ם, לפי הפסוק, ויולד שת, ויולד נוח, ויולד אדם את שת כצלמו וכדמותו. ודאי שזה מיותר. לא, אומרים חז"ל. עברו 130 שנה, אברהם, האדם הראשון, הוליד שדים. לא כצלמו וכדמותו. והוא לא שת. מה זה שדים? רמב"ם מורה נבוכים, תחילת חלק ב', שדים זה אדם מבחוץ, חיה מבפנים. זה שדים. כלומר, כל אלה שנולדו, היו פירי אדם. אנחנו יודעים מה זה אדם מבחוץ, חיה מבפנים. פגשנו הרבה במחנות השמדה. וגם פה יש ערבים. זה בן אדם זה? הוא חיה. הורג, פה, הוא חיה. מבחוץ הוא נראה בן אדם, אי אפשר לנחש. בפנים הוא חיה. אז אלה שנולדו מהאדם הראשון, הם היו חיות. אבל עם משקפיים והכל מנס. אז מה קרה להם? מה קרה להם? אתם שואלים שאלות? שט אחד וכל אלה? כל כדור הארץ היה מלא תינופת של בני אדם. וגם היו צאצאי קין. מי זה? נוח אחד. אבל כולם לא רשעים ורשעים, אבל זה הנושא שלנו. טוב, זה לא קשור לנושא. אם אדם היה רואה מזיקים, היה משתגע. יכול להיות. אם היה רואה אנשים, ורואה שאדם הזה הוא חיה מבפנים, היה משתגע. אלא הוא הולך לתמימות. אם אדם היה רואה הערבים, שרוצים לרצוח ברחוב, הם משתגע. מה, יש הרבה כאלה? לא. 75% בלבד. מכובד. זה נקרא לליגה נגד השמצה. League against defamation. עושה סקרים, אנטישמיות, גזענות. 75% של ערבים. אנטישמים רוצים לרצוח אותן. שמעתם? עוזר. כן, מה הוא רוצה לשאול פה? נביא פה ערבי שישתיק... מה? אנחנו כן רואים אותם. את מי? את הערבים? אבל אתה לא רואה אם יש בפנים הוא חיה. והרי אמרתי 75% זה בחיות.
היית הולך בחוץ, רואה חיות, היית מתעלף? לכן סידרנו. הקדוש סידר, שאתה לא רואה? זה לא כל מי שיש לו רצח בבטן, יש לו רצח בעיניים. אז למה הוא לא רוצח? משמר הגבול, משטרה, שבק, מוסד, חברות שמירה, מצלמות. לכן הוא לא רוצח. זה הכל. לא בגלל שהוא חמוד. כן? האדם הראשון הוליד את השדים, אז למה הם לא מתו במבול? למה הם לא מתו במבול? למה במבול? והרמב״ם מתו במבול. עכשיו, לפי רבי יהודה הלוי, הרב קוק הרבה אומר את זה, שדים זה חיידק, אבל לא חיידק פיזי, אלא חיידק נפשי. דמיון. דמיון חולני. אז זה לא קיים, ודאי זה קיים. מה זה לא קיים דמיון חולני? זה לא קיים שיבושים בתהליכים המוחיים? הולך בבית קברות, היזהר, יש מזיקים, בית קברות. הרוח ריבה, אדם עלול לדמיין דברים ולקבל התקף לב. אחד אחרי בית קברות, נתפס לו המעיל באיזה קוץ, חשב שמת, תפס אותו, מת מפחד. הוא מעשה. בישיבת נוברדוק, שבין השאר היה צריך ללמוד אומץ. אחד אמר, אני עושה תרגיל אומץ. אני הולך לטבול במקווה של בית הקברות, מטבילים את המתים בחצות. הלך, נכנס למקווה, פתאום מרגיש מתחתיו, זה זז. קפץ לרוץ להתלבט, רץ לישיבה. אומר לו החברותא, למה אתה כזה מצוברח? לא עמדתי במבחן האומץ. לא עמדתי. זהו. אני לא שווה כלום, תראה. לא נורא, זה קורה. גם אני לא עמדתי במבחן האומץ. אמרתי, אני אתבול במקווה ובחצות. נכנסתי למקווה, פתאום הרגשתי משהו מעל ראשי וברחתי. אתה רואה? תתנחם, זה לא נורא. טוב. ואני מאמין לסיפור הזה? כנראה שכן. מתאים לנוברדוק. אז זה פחד, שד דמיוני וכו'. אנחנו לא רואים. אתה מסתכל על בן אדם, אתה רואה כל הג'וקים שיש לו בראש? אתה משתגע. וגם היית רוזה את הג'וקים בעצמך שיש לך בראש, היית משתגע. אבל עוד לא תירצנו, למה צריך סיפור האתון? קצת תירצנו. אתה בלעם, יודע את הכל, מבין את הכל. אתה פחות מהאתון שלך בדבר הזה. ואתה מתנשא, לא יודע את הכל. אני חמור אחד, לא חמור, פחות מחמור. אגב, החמור זה בעל חיים עקשן, מושך אותו. דוחף אותו, מרביץ לך ברגל, ולא נעים. זה כי אתה לא יודע לדבר איתו בדינות. אתה מדבר בדינות עם החמור, הוא בא איתך. ידע שור קונהו, חמור אבוס בעליו. הוא מעשה בפרדה של האפיפיור. מעשה באפיפיור שהייתה לו פרדה, זה רק סיפור, לא מאמין. והוא מאוד אהב את הפרדה. היא עמדה לידו, היא מלטף אותה, תן לה לאכול.
אחד רצה להחניף, לקבל משרות מהפיפיור. היה מלטף את הפרדה, היה נותן לה אוכל, וכשהפיפיור נסע לדברים, הוא מינה את האדם הזה לטפל בפרדה. נעלם הפיפיור, הוא התעלל בפרדה, היכה אותה, משך אותה, לא נתן לה כלום, הריב אותה. פרדה לא אמרה כלום. חזר האפיפיור, והפרדה לידו. ואחרי 7 שנים, האדם הזה עבר מאחורי הפרדה, עם הרגליים, פח! והפיל אותו דרך הלון והוא התרסק. יש לה זיכרון לפרדה. 7 שנים, יודעים, באירופה יש אלפים, 4,000 מטר. אי אפשר ג'יפ, אי אפשר מטוס אפילו, אין אוויר. אין אוויר, אין... אז איך שורפים ציוד? חמורים. חמור צבאי. יש יחידות מיוחדות אלפיניות. חיילים, יש להם כזה כובע ירוק עם נוצה, אבל הם חיילים בכל דבר. כל הציוד, חמור. מקלאפ, מורכב על חמור. חניבל, רצה לכבוש את איטליה. חניבל זה מה שנקרא יום טוניס, כן? פילים. הפילים מתו. אלפים זה לא בשביל פילים. אני אף פעם לא מביא פיל. לא, זה אמת. אף פעם לא עברתי את האלפים עם פיל. אתם יכולים להאמין לי. זה לא סתם אני אומר. אתם מאמינים בזה? כן. אף פעם לא עברתי את האלפים בלי פיל. ואם... ופיל בלי... זה לא הנושא. עכשיו, אם יש חרב בידי, אתה הרגתיך. כן. אומרים חז"ל, אין אתה יכול להורגני אלא בחרב, ואתה רוצה לקור אומה שלמה. זו, אומר חז"ל, הטיפשה, וזה חכם שבחכמים, לא היה יכול לעמוד בה. אתה מבין? האתון הזה, לא כלום. ואתה רוצה נגד עם ישראל? אתה לא נורמלי? חזור בך! אל תקלל, תגיד מה שאמר לך. אבל בלעם לא נסוג. שכחתי על האתון. שיחות הרב ציודה, פרשת בלק, פסוק כ"ח, ויפתח השם פי אתון. נפגשים כאן בעוד הצד של האישיות הגאונית של בלעם. ויפתח השם פי אתון. ויפתח השם פי אתון, זה קשור לבלעם. למה? יש מציאות שדיברה תורה כלשון בני אדם, ופה נפגשים במציאות של אתון המדברת כלשון בני אדם. לפעמים יש תופעות פרפסיכולוגיות שמתגלות בצורה של קטנות. אבל יש גם תופעות מסובכות מאוד, במובן פסיכופיזיולוגי, שמתגלות בגדלות נורא מאוד. בלעם היה ענק, ואצלו תופעה זו אינה מופיעה בקטנות, אלא בגדלות. נוצר מין מצב של חדירה נפשית נשמתית לתוך האתון, גילוי והופעת נשמה אצל האתון עד כדי דיבור. זאת אומרת, כיוון שהוא היה אדם ענק, מחשב ענק, הוא הקרין לתוך האתון. עד כדי כך שהאתון דיבר.
שור שהרג את הבן אדם נידון בבית דין של כפיים. מה זה נידון בבית דין? השור? בית דין. זה בדיוק יודע. צריך להרוג אותו, תהרגו אותו. למה בבית דין? כי היה צריך להרוג את הבעל. הוא אשם. אבל התורה ריחמה עליו. כופר. השור. למה הוא אשם? כי הוא רשע. אז השור שלו סופג רשות. אז הוא אשם. אבל התורה ריחמה עליו. יש סיפור פנג לבן, שרל דיקנס, כלב זאב, ימצאו אותו, חמוד חמוד חמוד, עבר ב... כי הבעלים חמודים, עבר לבעלים מרושעים, נעשה רשע מרושע, טורף וזה, חזרו לבעלים הראשונים, נעשה חמוד. סיפרתי, פעם ישבתי בספסל ברחוב, יושב בן אדם על ידי עם כלב ענק, ירום, דוחף את האף שלו בברך שלי, התאפתי אותו, אמרתי, איך קוראים לכלב הזה? הוא אומר לי, רוטוויילר. הוא מסתכל בעיניים ואומר, נו, זה כלב אוכל אדם. מה פירוש נו? הכלב אוכל אדם עם הבעלים, הם אוכלי אדם. אבל אם הבעלים חמודים, גם הרוטוויילר הוא חמוד. זה הבעלים מקרינים עליו. חולין זין, זה אני זוכר תמיד. פעם היה בישיבת מרכז הרב, לא יודע מה זה היה, אולי ג' באלול. ובאו, אז הייתי בישיבת מתחת לחברון, תמיד ג' אלול, כל מיני אנשים דיברו, בסוף דיבר רב ציודה. אז אמרו לי, אתה תדבר. מי אני, מה אני, אתה תדבר. אז דיברתי על החמור. כי ידע שור קונהו, חמור אבוס בעליו. כן, מהרה על החמור. ואמרתי, בחולין, רבי רז בן יאיר, היה לו חמור, הביאו לו אוכל. הוא לא אוכל. ניקו את האוכל, הוא לא אוכל. ניפו, הוא לא אוכל. הוא לא אוכל. רגע, אולי לא הפרשתם תרומות ומעשרות? אמרו נכון, הפרישו תרומות ומעשרות, הוא אוכל. אמר רבי זרד בן יאיר, הענייה הזאת הולכת לעשות רצון קונה, ובזה מה יש לי עוד? מקשים התוספות. מזון בעלי חיים. לא חייב בתרומות ומעשרות. תוספות מביא תירוץ. זה היה מזון בני אדם שנתנו לחמור. תירוץ שני בשם ירושלמי, החמור היה מחמיר. הרב ציודה צחק. אני לא אמרתי כלום, זה התוספות אמרו. חמור היה מחמיר. לא אמרתי שכל חמור מחמיר וכל מי שמחמיר הוא חמור, אבל בחמור הזה היה מחמיר. איך החמור היה מחמיר? מה זה חמור? תרומות ומעשרות חמור? זה מכוחו של רבי פנחס בן יאיר, שהקרין גם על החמור. יש לזה פסקה באות הקודש. מקלו. מקלו של אליהו הנביא. שאפילו הוא היה לו כוח של הנביא. מביא מקלו, חמור של רז בן יאיר, אולי עוד דוגמאות. אם כן, אתה בלעם, הוא רוצה להרוג עם שלם, ואתה לא מזהיר להרוג עם שלם. מי אתה? מה אתה חושב את עצמך? קושיה. ובאמת, הוא לא הבין את זה. אגב, המלאך הזה רש"י אומר, לשטן, שטן פה, הכוונה,
מכשול. זה מכשול, זאת אומרת, זה להציל, להציל את בלעם, ניסה להציל אותו. והתייצב מלאך השם בדרך לשטן לו. לא שטן במובן הרע, אלא במובן להציל אותו. רש"י, מלאך של רחמים היה, והיה רוצה למונו מלאכתו שירתה ויובד. אז איך בלעם לא השתכנע? אין מה לעשות. והקדוש ברוך הוא מלאך, ואמר לו, וזה. לא גמרנו את הרב סעודה, למה הפסיק את הרב סעודה? לבלעם הייתה גאונות ורוממות עד כדי מגע שמימי, מלאכי, על עולמי, ובמצב רוחני אלאי ואבסטרקטי זה זרם המשך של שפע אל הנפש החיה שבעלותו האתון. בחומש בראשית כתוב שיש גם לבעל החיים נפש חיה. נפש חיה נמצאת במיוחד אצל האדם המדבר, אבל גם אצל בעלי החיים יש איזה ניצוץ ודחיפה של חיוניות. לכן יש מקום להיווצרות קשר בין האדם לבין בעל חיים, אשר מציאותו מופיעה כפי דרגת האדם. מתוך גאונותו הקוסמולוגית האדירה של בלעם הופיע פלא הפלאים של העברת התוכן הרוחני המדבר שלו אל בעל החיים שלו, בדומה לכוח הגדול של התפשטות הריקבון הפנימי של המצורע אל בגדיו וביתו. בעל החיים הזה הוא המשך שלו. כוח הדיבור של בלעם מתגלה דרך בעל החיים המדבר הזה. אז איך בלעם בסוף לא השתכנע? אין מה לעשות. מי שעקשן הוא עקשן. אם לליצים הוא יליץ, ולענבים ייתן חן. שום דבר לא משכנע אותו. מעשה שני יהודים יצאו את הכנסת, ראו משהו שחור על הגג. אחד אמר, חתול, עורב, חתול, עורב, חתול, נזרוק אבן. אם הוא עולה, זה עורב. אם יורד, זה חתול. זורק אבן, הוא עולה. אמר השני, פילי פלוים, פעם ראשונה שאני רואה חתול אף. זאת אומרת, זה לא יעזור. הוא עקשן, אי אפשר להזיז אותו. עקשן. מצאו בארון שלד. יודעים מה זה? עקשן ששיחק מחפואים וניצח. עקשן. אנחנו עם קשי עורף. זה גם רע מאוד. אבל גם יש עקשנות לטובה. ישיבת הגאון מווילנה, איך להצליח בישיבה? כן, בצהריים, המון שאלות מסביב לנושא. אני לא יודע ללמוד, גאון מווילנה, קצר. העקשן יצליח. עקשן בלימוד תורה, עקשן. טוב, השם יברך אותנו שנהיה עקשנים, עקשנים בארץ, עקשנים בתורה, עקשנים בעבודת השם, עקשנים בחסד לבריות. העקשן יצליח. עקשן ביידיש, עקשן אקשן, באנגלית אקשן אותו דבר. עקשן זה אדם שיש לו אקשן. טוב, עד כאן.